היי, שלום, הורים יקרים, ברוכים הבאים לסרטון השני בסדרה אוגוסט בכיף שלנו. בסרטון הקודם דיברנו קצת על בעצם לארגן להם את הלו"ז, לעשות איזה מין מערכת, לקבוע עוגנים כאלה של כמה מסך, מתי מתארגנים, מתי אצל חברים, משהו כזה מאוד מאוד כללי. ובסרטון הזה אנחנו עושים עוד צעד פנימה, ובעצם אני רוצה לדבר איתכם על איך אנחנו ממלאים את הזמנים האלו שהם אמורים להשיג את עצמם, או מה עושים איתם ביחד, בעצם איך אנחנו ממלאים את כל חלונות זמן האלו. אז ככה. קודם כל, מה שאנחנו עושים בקשר להעסקה עצמית, קודם כל אנחנו עושים רשימה של כל הדברים שאנחנו יודעים שהם אוהבים לעשות, שהם נהנים, שככה יש להם עניין, וגם אם הרשימה הזאת היא די קצרה בהתחלה, תכף אנחנו נראה איך נרחיב אותה, אבל בהתחלה אנחנו רושמים את כל הדברים שהם כבר עושים ומעסיקים את עצמם לבד. אפשר לקרוא לזה רשימת הכן, איפה הם בטוב, איפה כיף להם, איפה טוב להם. אחר כך מתחיל החלק המעניין שאנחנו מנסים להרחיב את זה ולהיות יותר יצירתיים. אז נתחיל ממה שעולה, בעצם מה הילדים שלנו עושים היום שהם יכולים להשיג את עצמם, שזה לא מסך, אולי משחקי קופסה, אולי פאזלים, אולי פודקאסטים, אם אתם עוד לא ככה בעניין הזה עדיין של הפודקאסטים, ממליצה ממש לנסות למצוא משהו, כי אני באמת חושבת שיש משהו לכל אחד, מדע, טכנולוגיה, סיפורים, היסטוריה, משהו שממש כדאי ככה להכיר לילדים, זה משהו שהרבה פעמים יכול לתת הרבה שקט לנו להורים, ואיזה עניין לילדים עם עצמם. כל מיני עוד דברים, יצירה, אומנות, בנייה, משחקים, כל הדברים שהם כבר ככה עושים ואוהבים לבד, קודם כל אנחנו רושמים את זה. אחר כך מגיע החלק שאנחנו באמת מתחילים להיות קצת יותר יצירתיים, וקצת רוצים להרחיב את הרשימה הזאת. אז בהתבסס על מה שרשמנו עד עכשיו, אני רוצה לכתוב קודם כל גם את הדברים הדומים שיש לזה, להרחיב קצת רעיונות, לקחת משהו ולהוסיף עליו, או דווקא הדברים שקצת חסרים. למה אני מתכוונת? נגיד אם הילד שלי מאוד אוהב לבנות בלגו, אז להרחיב את זה, משחקי בנייה אחרים, אולי אני אקנה לו משהו חדש שאפשר לבנות ממנו, לא יודעת, קוביות, כלשהן קפלות, כל מיני מלא משחקי הרכבה שאפשר לעשות, שייתן לו עוד ככה גיוון או משהו זה, ואולי אם הוא רגיל לבנות ככה מהראש שלו, אני אביא לו חוברות, אני אעזור לו לתכנן משהו ושיעבוד לפי שלבים. אוקיי? זה ככה להרחיב את מה שכבר יש, אבל עוד דוגמה להרחיב זה למשל אם הוא נורא אוהב לבנות דברים גדולים, אולי להגדיל את זה, אולי עכשיו לבנות איזה, לא יודעת, איזה מחנה בבית, איזה סוג של בית כזה גדול, אוהל, דברים כאלו, אפשר להרחיב את זה כאילו גם לחומרים אחרים, מקומות אחרים וזה. עכשיו לחלק של מה חסר, אני מסתכלת על איזה סוג של הדברים של הילד שלי אוהב, ואני רואה, אולי יש דברים הוא בכלל לא חשוף אליהם, למשל משחקי קופסה, אם הוא בכלל לא בעניין של משחקי קופסה, אני יכולה לקחת אותו איתי לחנות, או לשבת ביחד באינטרנט ולבחור איזה משהו, לראות משהו שאולי כן יעניין אותו ויתפוס אותו, זה יכול להיות גם או משהו ממש עצמאי, כמו כל מיני משחקי יחידות, ומשחקי היגיון כאלו שעושים לבד, או פאזלים, או דברים כאלו של חשיבה, וזה יכול להיות גם משהו שכן דורש עוד מישהו, אבל לא בהכרח ידרוש אותי, זה יכול להיות עם אח או אחות שלו, ואם אני ככה מפחדת מהעניין של מה קורה אם מנצחים, מפסידים, אז יש גם ממש הרבה משחקים כאלו של שיתוף פעולה, שלכל השחקנים יש מטרה משותפת, וזה עוד משהו שאפשר להכניס. אם נגיד הילד שלי לא כל כך נוגע ביצירה, אני יכולה לחשוב מה הסיבה לזה, אולי אין לו רעיונות כל כך לעשות יצירה, אז יש המון ערכות ודברים מובנים שאפשר לעשות, אם זה אוריגמי, ערכות להכנת פסלים מגבס, מחזיקי מפתחות, כל מיני דברים כאלו, ממש יש ככה ערכות מובנות שנותנים להם גם ככה רעיון, גם את כל הכלים, את כל השלבים, מוטיבציה, זה הרבה פעמים עוזר, בין אם זה כן הילד שלי רעיון הוא לא עושה את זה, או בין אם הוא ככה לא כל כך מרגיש שהוא יודע עדיין, לא כזה אוהב את היכולות שלו, דווקא יש לו רעיון, אבל זה לא כזה משהו בדיוק רוצה, אז הערכות האלו הרבה פעמים נותנות על זה מענה. עוד דבר שאפשר לעודד אותם לעשות, זה גם משהו שעוזר ככה לתעסוקה לאורך כזה כמה ימים, זה ליצור מין סוג של פרויקטים, או משהו בקנה מידה גדול יותר, בין אם זה פשוט המצע שעובדים עליו גדול יותר, כמו להביא גיליון ממש ממש ענק, או איזה בד גדול, או משהו כזה שצובעים, ולוקח כזה כמה זמן, זה לוקח הרבה זמן למלא את זה, או לעשות את זה, או לתכנן את זה, בין אם זה אפשר ממש להתפרע, ולתת להם איזה קיר בבית לצבוע, או לקשט, או משהו כזה, זה מאוד מאוד מלהיב, ויכול להיות גם ככה משהו מתמשך, כמובן זה תלוי באומץ שלכם, מידת הבלגן שאתם מוכנים שיהיה בבית, לא בהכרח כל הדברים האלו זה יהיה לבד, לפעמים זה דברים שאנחנו עושים ביחד, אבל זה יכול להלהיב ולתת עוד איזה משהו לחכות לו חוץ מהמסך, אז כמובן אנחנו רוצים גם למלא דברים
שאנחנו עושים ביחד וגם מה שהם עושים לבד, אז לפעמים מתחילים משהו ביחד ואז מתכננים אותו ואז נותנים להם ככה כל פעם משימות, אתם אחראים על זה, מחר תצבעו את החלק הזה, או אם זה ארוחה שמתכננים וכל יום מכינים איזה משהו, אז ככה לעבוד עם פרויקטים, עם איזה משהו גדול וככה לעודד אותם לקחת בזה חלק, זה בדרך כלל מאוד מאוד מלהיב. יש דברים שהם יכולים לעשות לבד, כמו למשל לבנות איזה מין עיר לנמלים כזאת, לקחת איזה, לא יודעת, איזה אקווריום גדול, איזה קופסה, לבנות כל מיני מבנים כל מיני חומרים, גלילים של נייר טואלט, חול, בוץ, לא יודעת, מה שבא לכם, ממש אפשר לבנות כזה משהו שזה הם דווקא כן אולי יכולים לעשות לבד, לבנות בית לגמדים מפלסטלינה, לעשות סרטון סטופ מושן שהם ככה מתכננים סיפור, שמים איזה כל מיני דמויות או בובות שיש לכם או בונים בובות מפלסטלינה וכל פעם הם מצלמים ומזיזים, יש אפליקציות שככה יכולות להפוך את זה לסרטון, זה נורא נורא מגניב, אז ככה לחשוב אולי על איזשהו פרויקט מתוך תחומי העניין שלהם או דווקא לעניין אותם משהו חדש. עוד דבר שאפשר להכניס ללוז קשור ללהכין ארוחות מסביב, להכין את השולחן, לפנות את המדיח, אז אם יש לכם ככה תפקידים בבית, זה יכול, כמובן נכנס ללוז, אם אתם ככה רוצים להכניס, יכול להיות, אפשר לתת להם אחריות, ועכשיו אני לא מתכוונת עכשיו לריב על זה, וחייב שיהיה לכל ילד תפקיד בבית, וזה יהיה איזה נושא לחיכוך, לא, אני מתכוונת דווקא במשהו כיפי כזה, אם אתם גם ככה מכינים צהריים, אז תזמינו אותם לקחת בזה חלק, תנו להם תפקיד, אם הם כבר ילדים גדולים, הם יכולים לעשות דברים לבד, הם יכולים, לא יודעת, להכין מיץ לכולם, הם יכולים אולי לחתוך סלט, להכין סנדוויץ', כן, הרבה דברים כאלו כבר עוד בגילי גן אפשר לעשות, ואפשר לתת להם איזושהי אחריות ואיזשהו משהו, או איתכם כשאתם עושים את זה, או אפילו לבד כשאתם באזור. ודבר אחרון, הצעה האחרונה שלי אליכם, זה ללמד אותם משהו חדש. יש המון קורסים כאלו אונליין לילדים, קורס אנגלית, קורס תכנות, קורס מדעים, קורס יצירה, כל מיני דברים כאלו שילדים יכולים לצפות וממש לעשות לבד. יש המון כאלו, אבל אני רוצה להמליץ לכם היום על משהו אחד שאני אישית ככה מכירה וניסיתי עם הבת שלי, ובאמת ככה המלצה ממש חמה ממני. אני מדברת על קורס שנקרא סקרנות, זה יזמות לילדים סקרנים, זה קורס שמעבירה אותו יונית ורבר, שהיא ככה איזושהי מנטורית לחופש כלכלי, ולככה להתעשרות וכל הדבר הזה, וליזמות, והיא בעצם מלמדת בקורס של הילדים איך לזהות רעיונות, איך לייצר רעיונות, איך לייצר הכנסות, בעצם זה משהו מאוד מאוד מעצים עבור הילדים שהם יכולים ככה ליצור מעצמם איזשהו פרויקט, איזה דוכן, איזה משהו, איסוף בקבוקים, כל מיני דברים כאלו שהם יכולים ממש להתעסק בהם, גם בסוף החודש יש להם איזושהי תוצאה, איזשהו כסף שהם הרוויחו או משהו כזה, וגם זה מאוד מעצים, זה מראה להם שהם מסוגלים, שהם יודעים, שהם יכולים, שיש להם רעיונות, היא ככה ממש מלמדת צעד צעד איך אפשר לעשות את זה, ואיך אפשר לקחת זה, ככה גם יש מלווה להורים, וגם סרטונים שמיועדים לילדים, מאוד ממליצה אם זה ככה משהו שמדבר עליכם, ממש כזה מין בוסט לביטחון העצמי, זה ככה ההמלצה הראשונה שיש לי באמת מכל הלב, וההמלצה השנייה, אם ככה הילדים שלכם קצת פחות בענייני יצירה, ואתם רוצים דווקא לעבוד על זה בקיץ, דווקא זאת הזדמנות לשבת איתם, לעזור להם לעבור את זה, אז יש לי קורס שנקרא לגזור בקלי קלות, שהוא נועד לכם ההורים, שעוזר לכם ללמד את הילדים גזירה, אז באמת בחלק של הקורס עצמו, יש סרטונים שמלמדים איך ללמד את הגזירה, איך אחיזה, מה אפשר לעשות, איך מתפתחת הגזירה, אז ממה להתחיל ואיך להתקדם ככה עם השלבים, אבל בהמשך גם רעיונות לפעילות שהם עושים לבד, כי ברגע שהם תופסים את העניין של הגזירה, וזה יכול, הרבה פעמים זה לוקח מאוד מאוד מהר, רק כזה קצת הכוונה ואת הטכניקה, ואז הם המון, זה האימון, זה שם גם רעיונות שהם יכולים אחר כך ליצור לבד ולגזור לבד. אז זה ככה שתי המלצות לקורסים שממש יכולים להכניס איזשהו הבניה ועניין לבית וככה תעסוקה. זה ככה בגדול הרעיונות שאפשר להרחיב איתם ולמלא איתם את הזמנים האלו, ועכשיו הדבר האחרון שאני רוצה להגיד זה איזשהו רעיון לאריזה. הרבה פעמים האריזה היא חלק מהפן ומשהו מלהיב, אז למשל אפשר לעשות משהו שהרבה פעמים אני עושה עם ילדים בטיפול, וגם כזה ממליצה להורים לעשות את זה בהדרכות הורים, אפשר לעשות צנצנת שלקרוא לה צנצנת משעמם לי, ממש להכניס את כל הרעיונות האלו שעכשיו דיברנו עליהם לתוך פתקים, לתוך צנצנת, לקשט גם את הצנצנת, שזה יהיה מגניב וכיפי, אפשר, או צנצנת כללית כזה לילדים, שכשמגיע חבר, או כשהאחים, האח והאחות, או הילדים מעסיקים את עצמם, אז לשלוף, ואפשר גם שיהיה לכל
ילד בנפרד את הדברים שהוא אוהב, שככה כל הרעיונות רק שדברים שהוא רוצה לעשות, אבל בקיצור, ברגע ששמים את זה בתוך איזה קופסה יפה, בתוך איזה צנצנת, משהו כזה, לפעמים העניין הזה של לשלוף, לראות מה יוצא לי, הוא נורא כיפי ומרגש, אז זאת יכול להיות צורה אחת. ואם לא, אז אפשר גם פשוט, כשאנחנו מתכננים את היום, ואנחנו אומרים, אוקיי, יש לנו עכשיו צ'אנק כזה של שעה, לא יודעת, של בזמן הזה אנחנו עושים משהו עכשיו, איך אנחנו ממלאים אותו בפעילות, אז אפשר ככה, מתוך המאגר שרשמנו, פשוט לכתוב, אבל עדיף שזה, אם הילדים עוד לא קוראים, זה יכול להיות ממש איזה סוג של ציורים, סמלים, איזה ויזואליזציה כזה, שהם יכולים להסתכל ולהגיד מה הם רוצים, ולתכנן להם מתוך המאגר רעיונות שיש להם. אז זהו, זה ככה הרעיונות שלי הכי עיקריים לגבי איך למלא את הזמן ומה לעשות בזמנים האלו. מוזמנים לכתוב לי, אני ממש אשמח לשמוע את התגובות שלכם ואת הרעיונות שלכם, אם הולך, לא הולך, מה עוד אתם צריכים, וזהו. בהצלחה שיהיה לכם, נתראה בסרטון הבא.